את ההיכרות הראשונה שלי עם צוות שלוש בעצם התחילה בתוכנית הטלוויזיה בוס בהסוואה. נכנסתי לדף פייסבוק של בוס בהסוואה, ניר גלבוע רשם שם כמה מילים, ובין היתר הוא רשם את המייל שלו. פשוט התיישבתי על המחשב וכתבתי לו, רשמתי לו, אני אגר יונה מנתניה. הצגתי את עצמי, את הניסיון שלי בתחום החקירות, וביקשתי ממנו בעצם להיפגש. נפגשנו אצלו במשרד ברחובות. הוא זימן את כל המנכ"לים של הקבוצה, ופשוט עבר אחד-אחד ושאל, יש לך משהו לאגר? יש לך משהו לאגר? אני אמרתי לו, אני לא יוצאת מפה בלי עבודה. פשוט מאוד, לא יוצאת מפה בלי עבודה. בטוח יש את זה משהו שיכול להתאים לי. האמת שגם לא אכפת לי בכל קבוצה. תמיד אני יודעת שאני יכולה לעשות הרבה דברים. אני יודעת שאני יכולה להתאים לה הרבה דברים גם. אומרים לי, מפקחת, חשבתי, וואו, לפקח על ההתנהלות של המוזיאון, זה היה נשמע לי כזה אטרקטיבי. שאמרתי, וואו, אין, אני שם, מתי מתחילים? בעבודה שלי במשרד ראש הממשלה כיום, אני מפקחת על כ-50 עובדים. 50 עובדים זה בעצם מצריך ממך, אתה לומד על עצמך כל יום משהו חדש, בהתנהלות מול העובדים, כי כל אחד זה עולם ומלואו. לא יכולה למצוא את, לדמיין את עצמי במקום אחר, זה נראה לי כאילו זה היה הייעוד שלי, צוות שלוש. ממש, צוות שלוש, אני מרגישה שהוא הבית השני שלי. צוות שלוש בעצם נתן לי הזדמנות, הזדמנות לחזור לשוק העבודה, הזדמנות להרגיש טוב עם עצמי, הזדמנות בעצם לממש את היכולות שלי. אני זוכרת אותי נוסעת כל בוקר לעבודה ואומרת תודה, פשוט תודה. תודה לבן אדם הזה שנתן לי את ההזדמנות הזאת. כשאני חושבת על זה בינינו, אפילו לא ביקש קורות חיים. וואו! מדליק! אני מזהה את השמחה. את השמחה. כן. בוא תעני. אני שם משפחה אברהם, שם פרטי מלכמו. אני נשוי פלוס שלוש. אני גר בנתניה. עליתי ב-91. ב-2007 התחלתי בצוות שלוש, קיבלה אותי סימה והסברתי לה, יש לי ילדים קטנים ואשתי עובדת בשעות הערב, אני צריך לסיים בשלוש. בסדר, אין בעיות, הסתדרנו. ושלוש שנים עבדתי כעבודה רגילה, ואחרי שלוש שנים, ב-2010, העבירה אותי להיות מפקח, ואני מפקח של 5 אנשים. צוות שלוש בשבילי זה, אני מרגיש זה עבודה הפרטי שלי, בית שלי, ואני מרגיש אין מה להגיד, אין כמו צוות שלוש. אני 8 שנים אני עובד בצוות שלוש, עד עכשיו אני נהנה בצוות שלוש. יש יחס טוב בצוות שלוש. כל המנכ"לים המסתכלים עלינו כמו חבר, לא כמו עובדים. ובגלל זה אני נהנה מהעבודה הזאת. אני נהנה. זה מבינת מה עשה אותי. אני לא כל כך. לי קוראים מרים קטר, אני תושבת ראש העין. יש לי 5 ילדים, 4 נכדים, סבתא ל-4 נכדים. הגעתי, אני בצוות שלוש כ-17 שנים. התחלתי לעבוד בשנת 2000 בצוות שלוש. עבדתי בקומת הנהלה באלביט מערכות. כשנולדה לי הנכדה, החלטתי שאני עושה מסיבה ואני רוצה לשתף את כולם בחוויה שלי, בשמחה שלי, להולדת הנכדה הראשונה שלי.
לכן החלטתי שאני עושה דווקא את המסיבה הראשונה שלי במקום העבודה שלי, ששם אני רואה את כולם כמשפחה שלי. ואמרו לי, למה את עושה מסיבה? אף אחד לא יגיע, חברי הנהלה. אמרתי, אני בכל זאת עושה, מי שיבוא, ברוך הבא. הגיע היום המסיבה. הבאתי את כל מאכלי תימן. גייסתי את כל החברות שלי להכין לי את מאכלי תימן כמו ג'חנון וקובנות וזלביות ו... באמת, כולם הפתיעו אותי, כל חברי הנהלה הגיעו, שכולם כאילו לא האמינו שהם יגיעו בעצם. כל צוות שלוש הגיע, עשינו מסיבה נהדרת. החיבוקים והנשיקות שמה היא קיבלה, עם כל מה שהיא קיבלה, עם המתנות שהיא קיבלה והכל, זה דבר שמאוד מחמם את הלב. היום אני התחלתי ללמוד, אני כבר למדתי את הוורד, את האקסל, אני מקווה שיקדמו אותי, ואולי תיפתח לי דלת חדשה, בעזרת השם. כיף לי שם, כיף לי, פשוט כיף לי שם, כיף לי בעבודה. ומה שאני רוצה להגיד זה להעביר מסר, כאילו, גם אם אתה עובד ניקיון, אתה מקבל את היחס הכי חם, ולא משנה במה אתה עובד. כולם מסתכלים עליך בגובה העיניים, וזה מה שחשוב בעצם. ולא משנה אם אתה שקוף או לא שקוף, אנחנו עובדים. אז יפה אני, מדהים. היה שווה להגיע לפה. אני איתי אלתרץ, אלתרץ, ב-36, סמנכ"ל בחברת צוות 3, בקבוצת צוות 3, נשוי לעיניו, שגם עובדת בצוות 3, 5 ילדים. בצבא שירתי בחטיבת גולני, כלוחם. איך שהשתחררתי מיד ימים אחרי זה, מצאתי את עצמי במשרדים של צוות 3. כעבור יום או יומיים מצאתי את עצמי במרכז קניות כמאבטח. דבר שקצת לא כל כך התאים לכישורים שלי, ובטח שלא למה שעשיתי בצבא. הגיע אליי בחור, כיפה בצד, בלורית אפרפרה, עם אונדה לבנה, עוצר לידי בעמדה ואומר לי, תכנס לאוטו. אמרתי לו, אני לא יכול לעזוב את העמדה, אני תיכנס לאוטו. באמת נכנסתי לאוטו, התרגשות, אני בחור צעיר באמנה, בן 22 בסך הכל. שואל אותי קצת על עצמי, מי אתה, מה אתה? הוצאתי שמרדף עם כל מיני קורות חיים, המלצות, תעודות הצטיינות. אותו מנהל אומר לי, שמו אבנר דרך אגב, היום הוא מנכ"ל צוות 3 מערכות מיגון, אומר לי, עזוב אותי מכל הניירת הזאת, מה אתה יודע לעשות? אמרתי לו, אבנר, אני יודע לעשות הכל. הוא מאוד אהב את התשובה, זה היה יום חמישי. הוא אמר לי, ביום ראשון תהיה אצלי בבוקר במשרד, אני כבר אדבר עם המנהל שלך, ואספר לו שאני לוקח אותך אליי, והוא ימצא לך כבר לפה מחליף. אבנר מינה אותי לנהל את סניף יבנה, זה סניף חדש שבאותה תקופה פתחנו, ומשם באמת ההתפתחות שלי בצוות 3 הייתה די מהירה. אחרי מספר שנים מועטות ביבנה, כמנהל הסניף, כמנהל האזור, ניהלתי את סניף בית שמש. תחת אחריותי כל התחום המבצעי, המוקד, הסיור, גם תחום המשפטי. צוות 3 בשבילי זה בית. אני לא בא לעבודה, אני לא ממהר ללכת הביתה. אני שמה כי אני מרגיש שייכות, אני מאוד אוהב את האנשים בצוות 3, אני אוהב את העובדים שלי. מה זה פוזל? מה זה קריקטורה? קוראים לי יניב חנה, אני נשוי פלוס 3, נשוי לרחלי, עובד בצוות 3 משנת 2004, כאילו כמו שומר, אבל זה נקרא חובש במוסדות חינוך. הייתי אמור
כל יום להגיע לעירייה, לאסוף רכב, תיק חובש, לסייר בין הגנים ולתת מענה. כל מי שנפצע וכו', לתת לו מענה. בסופו של דבר נהייתי המנהל של המוסדות חינוך, שזה המנהל שעובד מול העירייה, עם 50 מאבטחים מתחתיי בבתי ספר. אחרי זה התקדמתי והייתי מנהל פרויקטים בצוות שלוש, שזה 100 עד 120, 130 עובדים ו-20 אתרים בערך. בארבע וחצי שנים האחרונות אני אז גם מנהל סניף של השפילה, והבעל רישיון המיוחד של החברה. בעל רישיון מיוחד זה מבחינת הנשקים. כל נושא הנשק בחברה עובר דרכי, חימושים, זיכויים וכו'. כל נושא הנשק. זהו, זה מה שאני עושה עד היום, וממתין להמשיך להתקדם הלאה בחברה. אני נתפס כבחור הכי רציני בחברה, כל בעיה שפונים אליי. דייקן, דייקן, זמנים אצלי זה קודש, אין איחורים, אין כלום. וכל מה שצריכים בחברה באים אליי, בדרך כלל ציוד, דברים, חסר לי, אכלו לי, שתו לי, אז בדרך כלל אני יודע להשלים את הכל. בדרך כלל, משתדל. זה לא, לא, זה לא אני. כאילו זה דומה רק כאן, רק חלק הזה. רגע. אין לי כזאת תוספת, מה, יש לי כזאת תוספת? גם בתמונות זה ככה, צ'אבי, אבל בדרך כלל לא. בסדר.